אתה יודע שיש לי כלב כמו של ערן זהבי. איזה יש לו? לברדור, לא? נכון, לברדור. איך קוראים לכלב? הפועל תל אביב. מי מהבאים לא שיחק בביתר, אוקיי? אוקיי. עמרי אפק, חן עזרא או אייל משומר? אפק. לא. תני לי קבוצה שרוכן לשחק באירופה, את יודעת? ארסנה? שאלה קשה על 50, זוכרות את ה-0-0 נגד פאוק? כן. מי שם עשה את העבירה על הפנדל? מי? גוטליב, יכול. שחקן שלכם, אחד מנהגת אליו. שאלך, אתה יודע למה לעשות. את לא רוצה לעשות את ה-50 של גוטליב? 50 על גוטליב. אבל זה של גוטליב. מה הגול האחרון של דור מיכה בליגה, אתם יודעות? והפועל באר שבע. נגד? ביתר. יפה! אתה תביא גם. מה זה קרה? אנחנו עמוד רנה. תני לי חיכוש של אברמוב, יש לך? איזה בעיה, יש לי שיער. את יודעת מה זה משחק הסרוכים? עשו נעליי. נו, מה עשו שם? קשרו סרוכים! תני לי שחקן אחד מהפועל שאתה לוקח את הלחם. יש שחקן כזה? אולי לאיוס. אלטמן. הזבל הזה. אלטמן.